ואתה לא? אני פחות. נכנסתי לקנות אופנוע היום. למה? בוא נתחיל מזה. אני נוסע, הוא כזה חצי מיד אחת מחזיק, אני נוסע, זה הבדיק הזה ברקס, משהו בסגנון הזה. אבל לא שם לב, בשנייה האחרונה. מי השם? עומס כבד באזור בין אנשים, קשור. נותן לך טיפים. תשמע, זה אמור להיות פה, באזור הזה. אתה יודע. כי קראתי על זה עכשיו, שזה נמצא יד של... הנה, מרכז קניות פוליגון, נו. אתה רואה. הנה. אמרתי לך על יד כיכר החשמל. לחץ על זה? אפשר לעשות את זה. זה עכשיו מרכז קניות פוליגון. עשינו את זה! הנה, יש לך פה. בעוד 200 מטרים בכיכר, זה ביציאה השנייה. זה מרכז קניות פוליגון. זה מה שעשינו אז. יש לו מרכז קניות. חדרה. הנה, מה זה נותן לך? מרכז קניות סיטונאי, מרכז קניות סיטונאי, שופינג רמת אביב, יוקנעם, יש לך חדרה? לא. הייתי כאן פעם בכיתה. שחיפשתי בית של מישהי. מה עשית שם? קניון לב חדרה. מרכז קניות פוליגון ושם? כן, נו! לא, בוא ניסע ככה